ג'ל שמס מצטרף אלינו, הייל ספדי, שלום לך. להבין למה הממשלה... שלום לך. אני מבינה שהיית ממש שם, מיד אחרי הנפילה. האמת, שלום לכולם, ערב טוב. שהייתה נפילה, הייתי במרכז הכפר, ושמעתי את הנפילה, ידעתי שזה נפל מהרעש שהיה, ידעתי שזה נפל במגרש כדורגל, והבן של האחיין שלי היה במגרש, ירדתי במהירות, אפילו נסעתי לנגד הכיוון של התנועה, נגד כיוון התנועה, והגעתי וראיתי מה שראיתי, אסון, אסון. אני עומד כאן עכשיו במקום הזה, איפה הנפילה, אבל האמת, כל הכפר, הילדים וההורים והצעירים וכולם עומדים עכשיו במרכז מג'דל שמס עם 11 הבנים שלנו שנרצחו מחזבאללה, בנפילה מחזבאללה. וחזבאללה אומר שאנחנו, זה לא אשמתו, אנחנו יודעים שהוא משקר, וכל אחד שאומר שזה לא נפילה מחזבאללה הוא משקר. אני הייתי לפני חודש אצל השר אלי כהן, אני קיבלתי עכשיו כמה טלפונים, קיבלתי טלפון מהשר אלי כהן, קיבלתי טלפון ממשרד ראש הממשלה ומסגן יושב ראש הכנסת, החבר שלי ניסים וטורי, חבר הכנסת ניסים וטורי, מכמה שרים, מכמה חברי כנסת. ואני ביקשתי בפגישה שלי לפני חודש מהשר אלי כהן, אמרתי בפירוש ועליתי סרטון בפייס, העליתי סרטון שאנחנו לא יכולים לחיות כל יום, להסתובב ורואים שריפות בצפון, וזה דבר רגיל שנופל, יש נפילות בצפון ויש נפילות בדרום, וצריך לשים, זה עבר כל קו אדום. ואנחנו היום ראינו את האסון, ואנחנו שילמנו מחיר כבד בילדים שלנו, זה הילדים שלנו. אני מדבר ולא יודע איך אני מדבר, אני שהגעתי לכאן השתוללתי, שראיתי את האסון הזה, השתוללתי, התחלתי לצעוק, דיברתי עם אנשים לא יפה וכל זה. למה שאני נציג הליכוד ברמת הגולן, אני רציתי לשים קץ לדברים האלה. אני ביקשתי לחסל חסן נסראללה, ביקשתי לחסל בשאר אסד, הם אשימים. מי שנתן שטח סוריה לאיראן להעביר נשק ללבנון מ-2011 עד עכשיו, אף אחד לא דיבר, אף אחד לא אמר מילה. אנחנו חיסלנו אנשים, נכון, המדינה חיסלה, אנחנו מאחרי הצבא, אנחנו מאחרי הממשלה, אבל אנחנו רוצים את הראש של חסן נסראללה. הלילה עוד, לא מחר. אנחנו שילמנו בילדים שלנו, ומה שקרה עכשיו, מחר יקרה בחיפה, מחר יקרה בדבריה, בכל מקום מחר יקרה. אנחנו לא רוצים לחזור על האסון הזה. מספיק 7 באוקטובר ומספיק מה שקרה עכשיו במג'דל שמס. אייל, אני רוצה שתספר לי על מה שקורה אצלכם עכשיו במג'דל. אני מניחה שיש הרבה מאוד משפחות שקשורות לילדים. זה דבר שפשוט מזעזע. סך הכל אתם לא כזה מקום גדול עם כזאת פגיעה קשה. אנחנו 12,000 תושבים, אנחנו מחוברים משפחה עם השנייה, כל המשפחות מחוברות אחד לשני. למה? זה נשוי מהמשפחה הזאת וזה נשוי מהמשפחה הזאת, והילדים שנרצחו עכשיו זה הילדים של כולנו, גם שהילדים שלי, אני אומר זה הילדים שלי, 11 ילדים זה הילדים שלי. מי ששומע אותי בכל הארץ עכשיו, כל המדינה שתשמע, זה הילדים שלי. אנחנו לא צריכים לשלם את זה עוד פעם. כן. אני רוצה שאנחנו תומכים בצבא, תומכים בממשלה, אנחנו לא אשמים אם ממשל לבנון נתן יד חופשית לחזבאללה לעשות מה שהוא עושה מ-8 באוקטובר עד עכשיו, אבל אני מחכה שמחר יחזור ראש הממשלה ויקח את ההחלטה הנכונה. אתה חושב שזה היה מכוון? דיברו אותי במשרד ראש הממשלה ואמרתי את דעתי. אתה חושב שזה היה מכוון לפגוע בילדים במג'דל? כן.
היה מכוון, היה מכוון לכאן, למקום הזה, ליד המקום הזה. לפני כמה חודשים היה הצהל יושב במקום הזה, איך שעשו בחורפש, עשו כאן אותו דבר. כלומר מה? ואנחנו, ואני אומר לכם, לכל ניצחון יש מחיר. אנחנו לא נעזוב את הבתים שלנו, אנחנו נשאר בבתים שלנו, אפילו שנמות. לכל ניצחון יש מחיר. אנחנו צריכים לנצח על הטרור. וזה לא... היום הילדים שלנו, מחר הילדים של חיפה, מחרותיים הילדים של דבריה. אני מכבד את כולם, מכבד את הממשלה. אני, יש לי, התקשרו אליי כל השרים. וממשרד ראש הממשלה, אני דורש עוד פעם, בחר בישיבת הקבינט, לקחת החלטה סופית, לשים קץ לדברים האלה. זה לא יחזור עוד פעם לצפון. אנחנו רוצים להחזיר את תושבים של גריית שמונה לגריית שמונה. התקשרו מאשקלון, התקשרו מחיפה, מכל המקומות. אנחנו עם אחד. אנחנו מדינה אחד. אנחנו צריך לדאוג אחד לשני. מה שקרה היום במג'דל שמס זה אסון לכולנו. מג'דל, אני לא מבין למה אנחנו מחכים. אני רוצה לשאול אותך, אני מדבר ואני מתרגש מאוד. מתרגש בגלל זה הלב יוצא לך. אני לא מבינה גם איך, באמת, אני מעריכה אותך שאתה מצליח לדבר איתנו כשממש לפני שעות בודדות ראית את המראות הכי קשים. אני מאוד מאוד מעריכה את זה ואת העמידה שלך. אני אומר לכם, מה שראיתי עכשיו, מה שראיתי במקום הזה, עוד 3-4 מטר, ראיתי, אתם ראיתם את זה בשבע באוקטובר. אתם רוצים שנחזור על זה עוד פעם? למה? מה זה נותן? והתושבים והאזרחים. כן. אנחנו שלחנו את החיילים שלנו. 10 חודשים, השיילים, 10 חודשים, החיילים שלנו בעזה, מה תגידו להם? ובצפון, מה תגידו להם? לא ניצחנו? לא הספקנו לעשות כלום? אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת, מבקשת להשתתף בכאבכם ובאבל שלכם ולשלוח לכם חיזוקים. והעובדה שאתה מדבר על ניצחון בערב כזה מחזקת גם את עם ישראל כולו. תודה רבה ואת אזרחי ישראל. תודה רבה. תודה רבה, תודה לך.